נתקדם הלאה ליום השני לבריאה. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים, כלומר יש מים למעלה ויש מים למטה. ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע, ויהי כן. מה זה המים אשר מעל לרקיע? כלומר לא שהמים שוכבים עליהם, הם לא מים על הרקיע, אלא הם מעל לרקיע, נמצאים בחלל. והמים האלה, אומרים חז"ל במדרש לפני 2000 שנה, הם כגלידים, כלומר קפואים, קרח, ותלויים במאמר, הוראת אלוקים שהם יהיו שם למעלה. ממשיכים חז"ל ואומרים, המים העליונים יתרים על המים התחתונים. כלומר, כמות המים שבחלל היא יותר גדולה מהמים שעל פני כדור הארץ. 2/3 מהעולם מים, כמויות אדירות, אוקיינוסים. לומר שהמים שבחלל הרבה יותר. באטלס קיימברידג' לאסטרונומיה מספרים כך: בשעות הבוקר של ה-30 ליוני 1908, כלומר קצת יותר מ100 שנה, אירעה התפוצצות אדירה במרכז סיביר. עדי ראייה סיפרו כי מטאור ענק נראה בשמיים שניות אחדות לפני שהתפוצץ. אנשים שעמדו במרחק של 60 קילומטר ממקום פגיעת המטאור הוטחו לארץ מההתפוצצות האדירה. הדעה המקובלת היא שאותו מטאור שהתנגש בכדור הארץ היה גוש קרח שמשקלו 30,000 טון. עקב כך השתחררה אנרגיה השווה בעוצמתה לפצצה גרעינית של 12 מגטון. אילו נפל גוש קרח זה על לונדון או ניו יורק ולא על מקום בלתי מיושב בסיביר, היו התוצאות מחרידות. מחקר מעמיק ויסודי העלה כי גוש הקרח בין ה-30,000 טון שנחת בסיביר לא היה אלא שבריר מגרעינו של כוכב השביט אנקה. בקצה מערכת השמש נמצא אזור הנקרא ענן אורט. באזור הזה לבדו נמצאים כ1,000 מיליארד כוכבי שביט. אילו היו נמסים כל כוכבי השביט הללו, היו מהם ממלאים את אגני האוקיינוסים בלמעלה מ1,000 כדורי ארץ. כוכב שביט קטן מכיל כמיליארד טון קרח, וכוכב שביט גדול מגיע לפי 1,000 מכמות זו. זאת תגלית של 100 השנים האחרונות. המדענים בנאסא נפעמים, מתפעלים. אתה פותח מדרש לפני 2000 שנה, אומרים חז"ל, יש מים למעלה, כי כתוב מים מעל לרקיע, והמים העליונים הם כגלידים, קפואים ותלויים במאמר. והמים העליונים יתרים על המים התחתונים. אז עכשיו מגלים את הדברים האלה. נשאל את חכמי ישראל, יש לכם חלליות? מאיפה אתם יודעים? אבל הם אומרים, כך קיבלנו בתורה. זה מעורר השתאות.